ביום שלישי, ה-20 לספטמבר, הפלגנו בסירת המפרש זייטונה מנמל אג'אצ'יו שבקורזיקה לנמל מסינה שבסיציליה כחלק ממשט הנשים לעזה. יחד איתי היו 12 נשים ממדינות שונות מהעולם הערבי והמערבי, בהן חברות פרלמנט, עורכות דין מומחיות לזכויות אדם, פעילות ונשות תקשורת. صباح الخير السلام عليكم هاي الحمد لله the sea is getting calmer and we know how to go about handling ourselves we get less traumatized inshallah חלקנו 4 תאים סיפון ומטבח על אף התנאים המינימליים היחסים בינינו היו טובים וחברותיים Free Gaza. התקלחנו במי ים וישנו במשמרות. חלקנו למדנו איך להשיט את הסירה. I was a sailor before, but now I'm really out. I hope we get a big tuna fish. בהיעדר טלפונים ניידים ואינטרנט, ניהלנו שיחות עמוקות אל תוך הלילה, בעיקר על המצב הפוליטי, אי אלימות כעיקרון וכאסטרטגיה, מעמד האישה ועוד. טוב, כרגע ירדנו מהספינה בנמל מסינה, יש כאן קבלת פנים מדהימה על ידי הקהילה הפלסטינית, במקום על ידי תומכי פלסטין, תומכי עזה. יש כאן הרבה עיתונות, ההפלגה הייתה מצוינת, האווירה היא טובה מאוד, וכולנו בתקווה אדירה שאכן נוכל להגיע לעזה. ואנחנו נתראה בהמשך הדרך. Tutti gli uomini nascono liberi e dunque dobbiamo lottare accanto a tutte le persone che hanno perso questa condizione. We're a peaceful mission and we mean no harm to Israel. We never wanted to come to Israel's shores. We don't want to stay here. We want to go to Gaza and we want the blockade to be ended. Together we will break the siege and end the occupation. So Viva Palestina. We will bring to the people of Gaza your love, your best wishes, as we all work for freedom and human rights for the people of Gaza. They have a right to be free. במסינה הנשים המצטרפות לחלק האחרון של המשט לעזה נפגשות להיכרות ראשונה ולסדנת אי אלימות. פעילות המשט לוקחות חלק בסדרה של מפגשים עם תומכות ותומכים מקומיים מקשת רחבה. מפליטים מתנדבים ועד לאנשי אקדמיה, חברי הקהילה המוסלמית, ראש העיר ושגרירת פלסטין באיטליה. בין המשתתפות למשט חברת פרלמנט שוודית שבעצמה הייתה פליטה מצ'ילי. בין מתנדבי הקהילה, בת פליטים מסרביה שגדלה בסיציליה. הזייטונה ממשיכה בדרכה. סולידריות נשית בינלאומית בתמיכה לשבירת הסגר על עזה.